א' אוהל, ב' זה בית, ג' גוגיה שירותים, ד' דוד שתופסתי מאיים על החיים, הקשב הרב יוני, אני טכנו למופת, וכל את זיינוק מקפקף אותו, האם זה ח' ט' טעות בוחר מגמות, י' יותר אין מסיבות, כ' כולם רוצים פה 4 כי נמאס מהגזירות, למד למה מלכתחילה מגמות, כבר בחרתי מחשבים ופיזיקה לא יאמן, איך נפלתי נו נכשל, אין לי חשק סמך סיוט, אין לי שקל לבזבז בקיוסק והאוכל פה נראה כמו נשק. עין עד מתי נהיה פה עוד 3 חודש לקץ, פי פטוריצה וב-2000 אני מקצץ, צדיקים בטכנו מניחים כאן במנחה, רש רב קלט אותי ועכשיו עושה שיחה, שין שורש ששלילי, אמא למה הקשבתי לך, תף תלמד 5 יחל, רק רוצה מעל נכשל, תגיד לי עד מתי